שלום. שלום וברכה. רציתי לדעת, אם אתה עובד על המידות שלך, אחרי זה אתה מרגיש בלב, אגו פגוע, או איך שתקרא לזה, ואתה קם כל בוקר, והרגשה לא נעימה. על מי אתה מדבר, עליי או עליך? אני מדבר עליי. זאת אומרת, שאני עובד על המידות שלי עכשיו, נו. אני דוגמה, מישהו פוגע בי, ואני אומר, לא, אני סתום את הפה, אני אנמיך את האף, ואני אעביר ואני אמשיך הלאה. נו, אז מה הבעיה? זה נקרא לעבור על המידות. ואחרי זה, כשאתה קם בבוקר, זה מלווה אותך יום, יומיים, שבוע, שבועיים, לא יודע, זה תלוי באגו. ואז מה זה? איך אני מנקה את זה מבפנים? אם אני עובד על המידות שלי, בוא אני יכול לנקות את זה מבפנים? בוא אני אסביר לך. נגיד שאדם פגע בך. מה זה פגע? אמר לך מילה לא במקום, נגיד, כן? או שהבטיח ולא קיים, או כל מיני דברים כאלה. אז בוא נחשוב, אם אדם פגע בך ואמר לך מה שאתה לא, נגיד הוא אמר לך אתה טיפש, אז ככה, אם אתה טיפש אז הוא לא פגע בך, כי אתה טיפש. אם אתה חכם והוא אמר שאתה טיפש, אז אתה יכול לצחוק, כי הוא לא יודע מי אתה. אז הוא טעה, אז מה קרה? הפדיחה היא שלו, לא שלך. אז אין לך מה לכעוס. עכשיו, אם הוא הבטיח לך ולא קיים, מי אמר שהוא חייב לקיים? כתוב אל תבטחו בנדיבים, בבן אדם שאין לו תשועה. זאת אומרת, אם תתבונן בעצם מה עשו לך, לא עשו לך כלום. וגם אם עשו את זה לפני אנשים ואתה נפגעת, כאילו שהעליבו אותך לפני אנשים, אז אתה צריך לדעת שאם שלחו את האדם הזה, אפשרו לו שיעשה את העבירה שהוא רצה בחפץ ליבו לעשות, והוא אכן פגע בך כאילו במרכאות, אז היית ראוי לפגיעה הזאת, כי אם לא, לא היה פוגע בך. אז אם ראוי, היית לפגע, מה אתה נפגע? זאת אומרת, אם העבירות שלך גרמו שאתה ראוי להיפגע, אז למה לא? דבר נוסף, האם מעולם לא פגעת באנשים? הרי יש מידה כנגד מידה. אם פגעת, יפגעו בך. אז ממילא, החזירו לך על מה שאתה עשית, זה גם ניקיון. אז אם אתה מקבל את זה בחפץ לב, אתה גם מנקה את העבר שלך. אם אדם מתבונן כך על כל דבר, לא ייפגע. אבל אם בן אדם מחשיב את עצמו יותר ממשהו, והוא באמת מושלם בשיא השלמות והכל, אז יכולים לפגוע בו והוא ייפגע, וזה הכל דמיון, כי אין בן אדם מושלם. משתדלים. נכון, אז זה לא צריך ללוות אותך. אדרבה, אתה צריך לקום בבוקר ולהגיד, אתמול זכיתי לעבור על מידותיי. זה צריך לשמח אותך לאין שיעור. אני כבר שמח. החפץ חיים זכר צדיק קדוש ברוך היה בוכה, שואלים אותו למה אתה לא בוכה, אז הוא אמר, כי לא מעליבים אותי ולא מקללים אותי. אמרו לו, למה צריך? הוא אמר, כי מי שפוגעים בו והוא לא מחזיר, הוא שותק, מוחלים לו על כל עוונותיו. ואני, איך אם מחלו עוונותיי, אם אף אחד לא עושה לי את זה, ככה בקלות אני מקבל את המחילה. אז זה טוב או לא טוב? מעולה. כן.